מה קורה שמבזים אותנו? מה קורה אם יורדים עלינו, נותנים לנו ביקורת, פוגעים בנו? תקשיבו טוב, היו היה הרב, ישב למד תורה. הרב ישב למד תורה, הגיע הבחור שקצת הרב עצבן אותו, לא ידע, לא בא לו טוב בפנים. הבחור התחיל לקלל את הרב, הרב, והרב לא מתרגש, לומד תורה, מחייך אליו, כלום. הבחור, כן, אבל כל הדתיים כאלה, הרב ממשיך ללמוד תורה, לא מתרגש, כן, אבל גם אמא שלך, הרב לא מתרגש, הבחור אמר לו, תגיד לי, הרב, מה נסגר איתך? אתה לא שומע מה אני מדבר איתך? אמר לו, הרב, חמוד שאני כן שומע. אז בואו נשאל אותך שאלה. אם מישהו רוצה לתת לך מתנות, ואתה מסרב לקבל את המתנות, אצל מי המתנות נשארות? יפה, אצלך. אתה רצית לכבד אותי במתנות, יקרות ערך, ממש תודה. לא קיבלתי אותם. אצל מי זה נשאר? יפה. הכל עובר אליך ומשהו בידיך, והמבין יבין. הנקודה העיקרית, אם מישהו מבזה אותך, אל תיקח את זה אישית, אל תיקח את זה ללב. אף אחד לא יכול לפגוע בך אם לא תיתן לו. אף אחד לא יכול להעליב אותך אם לא תקשיב לו. אז לכבד כן, להקשיב כן, אבל אל תיקחו ללב. הוא לא מחסן של גרוטאות. להב, אם מישהו פוגע בכם, תחשבו שכאילו הוא הקיע לכם. מה הכוונה? עלה איזה בחור לאוטובוס עם בחילה. מתקרב לנהג. מתקרב לנהג. פתאום, הוא מקיע לנהג. הנהג, איך יא מגעיל? אמר לבחור, אני מגעיל, תראה אותך. אם מישהו יורד עליכם, פוגע בכם, הוא לא מרגיש טוב, תדעו לכם. הוא פשוט הקיע לכם, אל תיקחו את זה קשה. אומר רבי נחמן מברסלב, במקום לכעוס על בן אדם, תרחם עליו. תחשבו על זה. לפני שאתה כועס על הבן אדם, אבל יכול לא יודע. תבדוק טוב, אתה יכול לרחם עליו. תשחרר, אל תיקח ללב. תוותר, ואני אומר לך, אתה לא תפסיד. בהצלחה.